איך ביקורת מעקב על הנגר הנהדר והמקצועי והאדיב סטן. הוא היום הביא את הדלתות בזכוכית לארון העליון, שזה השיא של כל המטבח שהוא עשה. אין על סטן. אני מאוד מאוד ממליץ לכם, אני אכתוב את מספר הטלפון שלו, להזמין אותו, והוא יעשה לכם עבודה מקצועית ועוד עם הנחה בגלל שאתם באים ממני. אז שיהיה לכם בהצלחה ולנו הנאה.